דוקטור ברק, באיזה גיל בפעם הראשונה נתקלת בתינוק עם עצירות? לא אתה, אלא התינוק. יש בעיה של הגדרה. היינו שיחות מאחורי הקלעים. ההגדרה של עצירות היא, קודם כל חייבים להגדיר עצירות, כי אחרת אנחנו לא נוכל לעשות את זה. אני נתקלתי באימהות על ילד בן יום שאמרו שלילד יש עצירות, אבל הילד לא הייתה עצירות. עצירות מוגדרת מבחינתי, מבחינה רפואית, על פי ארבעה פרמטרים. ורק על פי ארבעה פרמטרים ולא על פי אחד מהם. אחד הוא התדירות, אכן, אבל תדירות לכשעצמה לא קובעת עצירות, כי יש ילדים יונקים שיוצאים פעם בחמישה ושישה ושבעה ימים כנורמה, ואם זאת הנורמה שלהם והצועה היא רכה, אז זאת לא עצירות. השני זה המרקם של הצועה. השלישי זה השינוי בהרגלים, זאת אומרת ילד אשר יצא כך וכך פעמים ביום או כך וכך פעמים בשבוע. אגב, בספרות בדרך כלל מגדירים יציאות בשבוע ולא יציאות ביום. מדברים על בין 5 ל-28 יציאות. טוב, זה היה פעם. כן. והגורם הרביעי זה המאמץ הנדרש או הסבל שכתוצאה מהיציאה. האם בגלל הסבל הזה ילדים יכולים לפתח עצירות? לא, זה מעגל קסמים. אתה לא יכול לדעת איפה זה נכנס. יש ילדים אשר עקב סבל. למשל, יש ילדים אשר עקב מחלה, חום למשל, לא שתו מספיק נוזלים, התייבשו, החום גרם ליובש מסוים, הצועה שלהם קשה, הצועה קשה גרמה להם לאיזשהו פצע או לאיזשהו כאב בזמן היציאה. כתוצאה מהדבר הזה נכנסים למעגל קסמים שבעטיו בסופו של דבר סבלו מעצירות. דוקטור ניבה שפירה, האם מים עושים את העבודה בעצם? שתייה מרובה? זאת אומרת, צריכים להחזיר את כמות הנוזלים אחרת, וככל שהעצירות היא יותר ממושכת, הם מאבדים יותר נוזלים. מים לבד זה לא מספיק. בואי נתחיל מזונות. פשוט מיני מזונות מומלצים לתינוקות ולילדים כשסימני העצירות הראשונים מתחילים. מה היית מגבירה? כמובן שזה תלוי בגיל, אבל בעיקרון, באמת העניין הזה של נוזלים, זאת אומרת שיהיה כמות מספקת של נוזלים, שיהיה כמות מספיקה של סיבים, סיבים תזונתיים. הסיבים, קודם כל, הם סופחים מים, ובצורה כזאת הם מרקחים את הצואה, מרטיבים אותה, וגם מגדילים את הנפח, שהוא בעצם הגורם לתגובה השרירית של היציאה. ואם היציאה... מה שתקף לגבי מבוגרים? תקף גם לגבי ילדים. אני מגדיר לפעמים את הדבר הזה בפני ההורים, אני אומר שזה עניין של תותחנות. בתותחנות, אז אתה יודע שיש שלושה גורמים. יש את הקנה, שאנחנו לא נרחיב תרתי משמע את הדיבור עליו, יש את הקליה, שזה מה שאתה אכלת, זה הסיבים, כן או לא, ויש את התחמיש, זה מה שידחוף את הקליה החוצה. עכשיו, כדי שתהיינה יציאות תקינות, אתה חייב שהקנה יהיה תקין, זה תפקידו של הרופא, לבדוק שהקנה תקין, זאת אומרת, שאין מחלה שגורמת לעצירות, שאין פיסורה, שאין סיבות אחרות, שהתחמיש, שזה הנוזלים והגזים שיווצרו בפנים כתוצאה מפעילות של חיידקי המעיים, שיש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב, שבוודאי דוקטור שפירה תרחיב עליו את הדיבור, אז זה החלק של התחמיש, ולגבי הקליע עצמו, פה בא הנושא של הסיבים, וכל מה שאתה צריך לאכול כדי שהקליע יהיה תקין, רך ולא קשה. את הסיבים אני רואה שהבאת כאן יוגורט. נכון. הסיבים, קודם כל, הם מעודדים את החיידקים הידידותיים במעי. החיידקים הידידותיים הם קודם כל מפרקים חלק מהסיבים, והם גם יוצרים חומציות שהיא גם זרז לתנועתיות. החומציות עוזרת לתנועה של המעיים וליציאות, והחיידקים עצמם, יש להם חשיבות עצמאית. זאת אומרת, אם אנחנו אוכלים, נגיד, מוצרי חלב בצורת יוגורט, ואנחנו מקבלים את החיידקים הידידותיים, הם עוזרים את זה. למעשה, אחת הסיבות שתינוקות יונקים, אין להם כמעט עצירות, זה בגלל שבחלב אם, הבלתי צפוי, ישנם סיבים. סיבים מאוד מאוד קטנים, שהם עוזרים לחיידקים הידידותיים באופן טבעי להתפתח. ואת הדבר הזה אנחנו רוצים לחכות גם על ידי תזונה, וגם על ידי הוספת החיידקים הידידותיים בעצמם. רחל, את רוצה להצטרף אלינו, מה השאלה שלך, רחל? בוקר טוב. בוקר טוב. יש לי תינוק בן 7 חודשים, ומאז גיל חצי שנה שהחלפתי לו את הפורמולה לשלב 2, והתחלתי בתוספות של מעט פירות וירקות, הוא סובל מעצירות. זה מתבטא בימים שאין יציאות. וכאשר יש יציאות, הוא מתאמץ מאוד. כאשר יש יציאות, מה? הוא מתאמץ מאוד. זאת טעות אגב מאוד שכיחה לחשוב שהמאמץ שלו נובע מעצירות. המאמץ שלו לא נובע מעצירות. המאמץ שלו זה הרצון שלו לעשות יציאה.
אני לא שאני מציע את הדבר הזה לכל אחד מאיתנו, אבל תשימו מצלמה מולכם, שבו באסלה, תסתכלו לפנים, אתם עושים בדיוק את אותם הפרצופים. זה לא כאב, זה הניסיון להגביר את הלחץ התוך בטני. ולכן הדבר הזה עצמו הוא לא סימן לעצירות. האופי של היציאה שלו זאת צועה קשה. אז משהו, אם הצועה קשה, תראי, יש, אני עכשיו מדבר כרופא. אם הרופא שלך יתרשם שאכן מדובר בעצירות ואין בעיה גופנית אשר גורמת לדבר הזה, את צריכה להבין שיש כמה גורמים שאנחנו לא דיברנו עליהם, אבל שהם גם חשובים. שומן ושמן במזון גורם לפעולת השיחה שגורמת לדבר הזה להתחלק החוצה. תינוק בן 7 חודשים, איך אתה יכול לשמן לו את המזון? יש שומן באוכל, יש שומן באוכל שלו, ואחד החוקים הברורים בנושא של תזונת תינוקות זה שאסור לחסוך בשמן ובשומן בתינוקות, בתנאי שזה שמן בריא. הדבר הנוסף הוא שאני לא מאשים אותך, לא יודע, אבל יכול להיות שמה שאת קוראת פירות וירקות, את עושה את עבודתך נאמנה, אבל את מקלפת את החלק של הסיבים. למשל, דיברנו בחוץ עם דוקטור שפירה, שלמשל ענבים לכשעצמם הם סיבים יוצאים מן הכלל, אבל אנחנו לתינוקות מקלפים אותם ומוצאים את הכל ונותנים רק את הפלפ. הפלפ עצמו הוא עני יחסית בסיבים. גזר למשל כמעט ולא מכיל סיבים. מרק, בטטה לעומת זאת כן מכילה. אז זאת אומרת שצריך לחפש את המזונות, את הירקות והפירות אשר ייתנו לו את כמות הסיבים הנכונה, כמות הנוזלים הנכונה, את הסיכה על ידי השומנים, וברוב המקרים זה ייפטר. אז רוצה להוסיף משהו? אז לא לקלף את הפירות והירקות, לבשל אותם ככה? בוודאי. ולהוסיף שמן לתבשיל? להוסיף שמן לתבשיל, אני לא אתן לך עצה על ילד שאני לא מכיר, אבל בוודאי לא לקלף. יש לך פטנט אולי לסעודה אחרת עם שמן, אבל לאו דווקא של פירות, כי לקלקל לילד את הטעם של הפירות עם כפית שמן. אפשר למרק. אבל בן 7 חודשים כבר אוכל את המותה. לא, אבל קודם כל, יש דווקא לפירות את יכולה להכניס מה שנקרא חלב סומסום או חלב שקדים. זאת אומרת, את יכולה בפירוש דווקא להעשיר את הפירות, את המנת פירות, עם חלבי זרעים או אגוזים שלמים, שזה מאוד מאוד עוזר. אבל באופן כללי, המצב הזה, מה שהיא מספרת, רחל, היא עברה לתזונה חדשה, ואז הופיעה עצירות. זאת אומרת, הרבה פעמים זה קורה, כי התינוק שהוא אוכל פורמולה, תרכובות מזון לתינוק או חלב, יש לו מיהול רצוי ומדויק של הנוזלים לעומת המוצקים. ברגע שעוברים, המיעול יכול להיות השתנה, ואפילו שהוא אומר מים והיא אומרת מים, עדיין יכול להיות שהיחס בין המים ובין הפירות ובין שאר המוצקים שהוא אוכל היא לא מספיק טוב. זאת אומרת, בשלב הזה של מעבר למזון חדש, צריכים לבדוק ולראות לגופו של עניין. מה את אומרת על נושא של הוספה של שמנים למרק? מצוין, מצוין. למרק, כן? בוודאי. אבל יש גם שמנים מיוחדים. יש דובר על פירות ונמהול לפירות. לא, פירות וירקות. כן. אבל חלב שקדים וחלב אגוזים זה דבר יוצא מן הכלל. מיטל, מה את רוצה לשאול? שלום. בוקר טוב. לי יש ילדה בת 2 ו-11 חודש. היא כבר מישהי תינוקת, היא עם עצירויות. עכשיו אנחנו מטופלים כרגע עם שמן פרפין. ביום שהיא לא מקבלת, פשוט 3 ימים לפחות לא עושה. והיא בוכה ומתאמצת ויש לה גם דחורים. טוב, הדחורים הם נובעים מהעצירות. כן, זה יודעת. אני לא אפתור לך בדקה וחצי את כל הבעיות, אבל אני אומר לך מהם עיקרי הדברים. שוב אני חוזר לנושא התותחנות. שמן הפרפין לא פותר את הבעיה. נכון. צריך שיהיו 3 מרכיבים שצריך להוסיף לילדה הזאת. אחת זה סיבים, ואם את לא מסוגלת לעשות שינוי דרסטי בתזונה שלה, אז יש סיבים באופן מלאכותי. יש חומר שנקרא פסיליום, שזה הסובין שלו נמכר בבתי טבע, והוא תופח כיוון שהוא סופח לתוכו נוזלים, וזאת תוספת של סיבים מלאכותית לאותם הילדים של אי אפשר לעשות את זה יותר מהר. האם אתה מוסיף פסיליום, אתה מוסיף את השמן פרפין, ואתה מוסיף משהו בנוסף לקטולוז, או יש תכשירים נוספים של סורביטול, סוכרים אשר אינם נספגים על ידי הגוף, אבל יוצרים הן גזים על ידי זה שמתפרקים על ידי חיידקי המעיים, ואין לחץ אוסמוטי, ואתה נותן לזה בכמות טובה, ואתה מושיב את הילד שלך 10 דקות לאחר כל ארוחה בשירותים, כאשר רגליו נוגעים ברצפה. יהיה זה בישבנון, יהיה זה בסיר, אבל הוא יושב כאשר רגליו נוגעים ברצפה. ואתה עושה את זה באופן קבוע.
ואתה מרוקן את הילד שלך מהאימפקט של הצועה בתחילת הדרך, ואתה מתמיד, ואתה עושה, זה מוטו שאני ביקשתי ממך פעם שיהיה למטה כאן, אתה עושה מה שטוב לילד ולא מה שהילד רוצה, את יכולה לשנות לילדה שלך את הרגלי היציאה שלך תוך תקופה קצרה. ובתנאי... זה עדיף על פרפין? לא, הפרפין זה חלק מהדבר. ובתנאי, בשני תנאים. הראשון זה לא לדחוף דברים לפי הטבעת, כי זה עושה את הטראומה הכי גדולה, וזה גורם לחוסר פיתוח הרפלקס הנורמלי של היציאה. את לא אמורה לעשות יציאות בשבילה, היא אמורה לעשות אותם לבד. לא לדחוף דברים לפי הטבעת, רק בתור SOS, ורק על ידי הוראת רופא, ורק אם כל הדברים האלו לא נכשלו. והדבר השני, זה להתמיד בכך תקופה ארוכה. יש הורים שעושים את התהליכים האלה, ולילד יש סוף סוף יומיים יציאות נורמליות, אומרים יופי, הוא לא אוהב את הפרפין, הוא לא אוהב את הגליצרין, הוא לא אוהב את האבילק, הוא לא אוהב את זה, אז אנחנו נוותר, כי עכשיו זה בסדר, וחוזרים אחורה עוד פעם. אנחנו חייבים להיפרד, אז ניבה, ממש מילה אחרונה. שמן תזונתי זה תמיד עדיף על שמן פרפין, כי אין לו ערך תזונתי והוא גם בורח החוצה. היא מספרת על הצירות שמההתחלה כדאי לבחור את הפורמולה שמתאימה יותר ופחות גורמת הצירות. הרבה פעמים זה ניסוי וטעייה ומוצאים את הפורמולה שהיא יותר טובה. יש מיץ שזיפים, טוב למבוגרים, טוב לילדים, אפשר לעשות דייסוץ, זאת אומרת לטחון מחית פירות שמכילה את את הרכיבים שיותר גורמים לריכוך הקיבה. ואפשר להימנע מבננה לתקופה מסוימת, נכון? ואורז. ואורז. אני מאוד מודה לכם, ויהיו ודאי שאלות נוספות, ואני מתחננת שתענו גם לאנשים שפונים בפורום.